היי, שלום לכולם. אז אני כרמלה, ואני רוצה לספר לכם שאני נמצאת ב-On Passive כבר מאוקטובר 2020. אני חייבת להודות שאני גאה בחברה הזאת ועל כל הפעלים שלה. בזכות החברה הזאת, בזכות הפעלים שלה, אני עשיתי אוניברסיטה של טכנולוגיה. כאשר אני הגעתי ל-On Passive, לא ידעתי איפה לוחצים על הכפתור של ההפעלה של המחשב כמעט. הייתי לא טכנולוגית בכלל. אבל עם הקהילה המדהימה הזו, עם האנשים הטכנולוגיים האלה, שכל אחד נתן לי משהו קטן, לאט לאט בניתי את עצמי. לא רק שבניתי את עצמי, שיפרתי לי את האנגלית שאני מדברת היום ברמה טובה, לא מתביישת להעלות את עצמי לשידורים עולמיים עם אנשים שמדברים אנגלית כשפת אם, והם אפילו מחלקים לי מחמאות שאני מדברת אנגלית טוב, וזה ממש מעודד אותי ולהמשיך הלאה. סך הכל, עם תרגול יומיומי, עם נכונות ורצון טוב, אתה יכול להגיע רחוק. ואיך אמר, לא זוכרת מה שמו, אם תרצו איזו אגדה, הרצל. הרצל הקים את המדינה עם חזון של 50 שנה. אש מופרה הקים את On Passive עם חזון של 5 שנים. אש מופרה עושה את זה ברמה עולמית. הרצל עשה את זה במדינה אחת. חבר'ה, תדעו להעריך את מה שיש לכם פה. אש מופרה הוא גאון. גאון טכנולוגי, איש עם לב ענק, עם רצון טוב לעשות דברים טובים לעולם הזה. מי שהתחבר כפאונדר, נתן לעצמו את המתנה הכי טובה שיכל להרשות לעצמו לחיים, בתשלום מזערי של ארוחה במסעדה. ועם המתנה הזאת הוא יכול באמת, זה קצת קשה להאמין, שעם כזה סכום זעום אפשר לעשות כאלה ניסים, אבל אני מבטיחה לכם, עכשיו אנחנו בחג האור, מחר זה חנוכה. ניסים גדולים הולכים לקרות לעם ישראל, ולכל אלה שהתחברו ל-On Passive. ולמי קוראים ניסים? למי שמאמין בניסים. אז אם אתם מאמינים, יקרה לכם, אם אתם לא מאמינים, לא יקרה לכם. That's it. אז תודה שהקשבתם לי, זה לייב ראשון שלי, ואני מאוד מאוד מתרגשת. להתראות בשידור הבא.